כאשר נרצה לתאר תנועה במישור, כלומר תנועה דו-ממדית, נזכר מה עשינו בתנועה חד-ממדית. כאשר רצינו לתאר תנועה חד-ממדית, השתמשנו במערכת צירים. על גבי מערכת הצירים קבענו שני דברים שרירותיים, נקודת האפס והכיוון החיובי. נניח נסרטט כאן את וקטור היחידה x כובע שמצביע בכיוון החיובי של ציר ה-x. באותה מידה, כאשר נרצה לתאר תנועה שהיא תנועה דו-ממדית, נשתמש במערכת צירים. כאן נשתמש במערכת צירים דו-ממדית. מערכת הצירים שלנו בעצם נמצאת על המישור. הנקודה הזו היא נקודת האפס, הנקודה השרירותית הראשונה, ונבחר כיוונים חיוביים. כיוון חיובי בציר x, נסרטט עליו את הוקטור x כובע, וקטור היחידה, וכיוון חיובי בציר y, נסרטט עליו את וקטור היחידה בכיוון y. הבחירה של כיוון חיובי ימינה ולמעלה היא בחירה שרירותית. ניתן באותה מידה לבחור גם שמאלה ולמטה וכל אפשרות אחרת. מיקום של גוף ניתן להביע באמצעות זוג מספרים. נניח שהגוף נמצא בנקודה הזו. לנקודה הזו יש צמד x ו-y שמציינים את מיקום הגוף בנקודה x ו-y. כלומר, זהו שיעור ה-x ושיעור ה-y של הנקודה. דרך נוספת לתאר את מיקום הגוף הוא באמצעות וקטור המיקום. וקטור המיקום נקרא גם וקטור r. נסרטט את וקטור r. וקטור r הוא וקטור שיוצא מראשית הצירים, מראשית הנקודה השרירותית שבחרנו, ומצביע על הנקודה שבה נמצא הגוף. נשים לב, וקטור r מורכב מחיבור של שני וקטורים. הוקטור הזה שהוא בעצם x כובע, כלומר x כפול גודל וקטור היחידה, ו-y כובע. אם נזכר בהגדרה של חיבור וקטורים בצורה הגרפית, אם נחבר את x כובע עם y כובע, נקבל פשוט את הוקטור r. ולכן ניתן לכתוב r שווה ל-x כובע ועוד y כובע. עבור כל נקודה ונקודה שבה הגוף נמצא, נוכל לכתוב וקטור r שנכון לאותו זמן. כי x ו-y הם בעצם פונקציות של t. לכן הוקטור r באופן כללי יהיה r של t שווה ל-x של t, x כובע, ועוד y של t, y כובע. נסתכל על מסלול של גוף. שוב, y כפונקציה של x, ונניח שהגוף שלנו מבצע מסלול שכזה. בנקודה הזו הוא נמצא כאשר הוא ב-t1, ובנקודה השנייה הוא נמצא כאשר הזמן הוא t2, וחץ הזמן עובר כך ש-t גדול מ-t1 וקטן מ-t2. לכל נקודה ונקודה על גבי המסלול, אנחנו נוכל לסרטט וקטור r שיוצא מראשית הצירים. לדוגמה, עבור t1 יהיה לנו r של t1, ועבור הנקודה t2 יהיה לנו r של t2. אם נגדיר את המיקום של הגוף בנקודה t1 כ-xt1, yt1, ואת המיקום של הגוף בנקודה t2, xt2, yt2, נוכל לומר ש-rt1 הוא x של t1, x כובע, ועוד y של t1, y כובע, ו-r של t2 שווה ל-x של t2, x כובע, ועוד y של t2, y כובע. כך כמובן נוכל לעשות לגבי כל נקודה ונקודה על גבי המסלול, לציין עבורה וקטור r.